בשולחן ערוך, סימן רשה, ראשית השיעור יהיה היום בעצם השם לעילוי נשמת יעקב זאב בן עדינה. בשולחן ערוך, סימן רשה, סעיף ו', הוא מביא שמים שבישלו בהם ירקות, מברך הברכה עצמה שברך על הירקות. כלומר שהמים מקבלים את הטעם של הירק, והברכה על המים כברכת הירק, בורא פרי אדמה. השולחן ערוך מדבר על סלק. ירק כמו סלק שמבשלים אותו עם מים, והמים מקבלים טעם חזק מאוד של הסלק. אז המים של הסלק הופכים להיות ברכתם בורא פרי אדמה. אבל צריכים לדעת שיש חמישה תנאים כדי שבאמת המים של הירק יקבלו את הברכה של הירק. אפילו שהמים בברכתם תמיד שהכל. אבל ברגע שיבשלו בהם ירק, אז הוא מקבל את הדין של בורא פרי אדמה, צריך חמישה תנאים לכך. התנאי הראשון, שזה ירק כמו סלק, שהדרך לבשל אותו ולאכול אותו מבושל. אלה שאוכלים סלק חי, זה מעט, שבמעט, רוב האנשים מבשלים את הסלק, והסלק יותר משובח כשהוא מבושל, מאשר כשהוא חי. אז התנאי הראשון, שזה דבר שדרך לבשל אותו. דבר שני, שהמטרה של הבישול, זה גם בשביל המים, וגם בשביל הירק. אני מבשל את הסלק, כדי לאכול את הסלק מבושל, וגם להשתמש במים שלו כרוטב, ואני רוצה את הרוטב הזה, אז אני מעוניין שהסלק ייתן טעם במים, ואני רוצה שהמים יבשלו את הירק, ואני רוצה לאכול את שניהם. זה תנאי שני. התנאי השלישי, שאין שם במים חוץ מהטעם של הירק. המים הרי אין להם טעם. וכל הטעם שהם קיבלו זה מהירק. אז המים מקבלים דין של הירק. אבל אם המים יש להם טעם נוסף, שמו שם חומץ, שמו שם כל מיני חומרים שנותנים טעם, והמים יש להם טעם נוסף חוץ מהירק או טעם נוסף, אז הם לא מקבלים את הדין של הירק. אם יש בשר בתוך המרק הזה, בתוך המים האלה, שמתבשלים עם הירקות ובשר עם מים, מחש יש פה גם טעם של בשר, אז הבשר הוא חשוב יותר מהטעם של הירק, אז המים שערו בברכת שהכל. אז יש פה כמה תנאים. א', שדרך הירקות לבישול, ב', שהמטרה בבישול זה בשביל הירק והמים ביחד. דבר שלישי, שאין טעם נוסף במים, אלא הטעם זה רק של הירק, ויש עוד תנאי שהירק יישאר בצורת גוש, שהוא לא מרוסק, אבל אם הירק הופך להיות רסק, או תחנו אותו על ידי בלנדר, ואין פה ירק ממשי, אלא הכל תחון, אז הברכה תישאר שהכל על המים ולא אדמה. וגם שלא יקבל עוד טעם נוסף מדברים אחרים המים, אלא כל הטעם זה רק מהירק, כמו סלק. סלק, לקחתי כוס מים, שמתי סלק, כל הטעם שיש במים זה מהסלק. אז א', הסלק דרכו בבישול, ב', אני משתמש גם במים וגם בסלק, דבר שלישי, אין פה בשר, דבר רביעי, אין פה טעם נוסף על ידי, מרקעו וכדומה, וגם הסלק הוא נשאר שלם, רק בצירוף כל התנאים האלה, ברכת המים, אדמה, כמו הירק. אבל אם יחסר אפילו תנאי אחד, כבר הברכה לא תהיה אדמה, אלא שהכל. לכן, למשל, אם אדם לוקח תפוח אדמה וגזר, ומבשל אותם המים כדי להכין סלט תפוח אדמה, סלט מיונז מה שנקרא היום, סלט מיונז, מה שם משם ביצה,
גזר, תפוח אדמה, מלפון חמוץ, ומערבים בזה מיונז, עושים איזה סלט ירקות. שם המטרה של המים זה רק לבשל את הביצה, את הגזר, את התפוח אדמה. את המים לא משתמשים בו, זורקים אותו. המים רק משמש כאמצעי לבישול הירקות. אז מלא, הבישול פה לא בשביל המים. אז מי שירצה לטעום את המים האלה, הברכה שלהם שהכל, כי המים האלה עומדים לזריקה בכלל, לא בישלתי בהם ירקות כדי לתת בהם טעם במים, אלא המים עומדים לזריקה, משתמשים רק בירק. אז פה המים האלה שהכל. או הפוך, לפעמים הבישול זה רק בשביל המים. למשל, שמים בצל בתוך מים, ומבשלים אותו. ומה המטרה? כדי שהמים יקבל טעם של בצל, ואת הבצל זורקים, לא אוכלים את הבצל. אז כל המטרה של הבצל הזה זה רק לתת טעם במים. אז המים הם נשארים בברכה שלהם, שהכל. למה? כי לא בישלתי את הירק בתוך המים בשביל שניהם ביחד. כשבישלתי מים בשביל לבשל גזר תפוח אדמה, אז זה לא בשביל המים, זה רק בשביל הירקות. בישלתי בצל בתוך המים, כל המטרה זה רק בשביל המים ולא בשביל הבצל. או אדם ששם הרבה כוסברה, הרבה פטרוזיליה, כדי לתת טעם במים, ומוציא את כל הירקות, זורק אותם. שם גמבה שלמה, לתת טעם במים, זורק את הגמבה. אז אין לי מטרה בירק, יש לי מטרה רק במים. אז פה במקרים האלה הברכה שהכל, זה לא כמו סלק, שאני משתמש גם במים, גם בירק. אז חסר פה את התנאים. אז צריך תנאי, א', שזה אני מבשל אותו בשביל המים וגם בשביל הירק, ואת שניהם אני אוכל. אם המטרה היא שניהם, אז המים יכולים לקבל דין של הירק. אם לא, לא. תה, קפה, הרי התה הוא צומח באדמה. הקפה זה פולים של קפה, ואני שם אותם בתוך המים, אני מברך שהכל. למה שהכל? למה זה לא מקבל את הדין של הירק? כיוון שפה את העלים של התה אני זורק. את העלים של התה אני זורק. את ההפקה של הקפה שוקעת למטה וזורקים אותה. אז כל המטרה זה רק לתת טעם במים, ואני לא מתכוון עכשיו לאכול את הירק עצמו. אני לא מתכוון לאכול את העלים של התה. לכן המטרה זה רק לתת טעם במים, אז הברכה היא שהכל. הברכה היא שהכל. אם במים שמו מרק עוף, שמו מרק עוף בתוך המים, ממילא הטעם במים זה לא רק מהירק, הטעם במים זה גם מהמרק עוף, והמרק עוף יש לו טעם חזק לתת טעם במים. אז כבר עושה שהברכה של המרק לא תהיה אדמה של המים לבד, אלא שהכל. אם שמתי חתיכות בשר בכמות ניכרת, כמות עוף בכמות ניכרת, אז יש במים גם טעם של הבשר, של העוף. והטעם של הבשר והעוף הוא חשוב. אז מלא, הברכה שלהם שהכל של המים האלה. אז למצוא מרק שברכתו תהיה אדמה של המים לבד, גם בלי הירקות. אדמה לבד זה דבר שהוא לא כל כך מציאותי. זה רק אם זה יהיה מרק פרווה, עם הרבה ירקות, הרבה ירקות, כלומר יש הרבה גזר, הרבה תפוח אדמה, הרבה בצל והרבה ירקות, ואולי אפילו רוב ירקות ביחס למים, ולא שם מרק עוף, לא שם מרק עוף, ולא שם בשר. אז אם יהיה מצב כזה, אז יכול להיות שהמים האלה יקבלו ברכת אדמה, כשאני אשתה אותם לבד. בתנאי שהירקות יישארו שלמים. אבל אם הירקות לא יישארו שלמים, אז הברכה תהיה שהכל. אם אני רסק את כל הירקות על ידי בלנדר, וכל המרק יהפך להיות איזה משהו סמיך, אבל אין ירק שניכר, כולו על ידי בלנדר כזה, אני מרסק את הכל, יהיה הברכה שהכל. אז אפילו לקחתי הרבה דלעת, עשיתי מרק דלעת, אבל רסקתי את כל הדלעת בתוך המים. אז אפילו שהדעת נתנה טעם במים, ולא היה בשר, ולא היה מרק עוף, ולא כלום. אבל אחרי שריסקתי את הכל, זה הפך להיות שהכל. עשיתי מרק אפונה, וטחנתי את כל האפונה, וכל האפונה עכשיו מרוסקת לחלוטין.
הברכה תהיה שהכל. רק אם האפונה תישאר שלמה, רק אם הדלעת תישאר שלמה, והמים יקבלו טעם רק מהדלעת, ולא יהיה פה מרק עוף ולא בשר, אז יכול להיות שהברכה של המים תהיה אדמה ולא שהכל. לכן זה לא קל למצוא מקום שהמים יקבלו דין של אדמה, רק בצירוף כל התנאים שדיברנו. ולמצוא את כל התנאים שדיברנו זה לא דבר קל למצוא. לכן על פי רוב המים ברכתם שהכל. עכשיו, אם יש פה הרבה ירקות, אז בכלל אני מברך בורא פרי אדמה על הירקות ופותר את המים, ולא מברך על המים שהכל. רק אם הירקות הם מעט, והרוב זה מים, אז הברכה של המים תהיה שהכל, ועל הירקות, אם הם עדיין במצב של גוש גדול, אז יהיה ברכת האדמה. אז אני צריך לברך בורא פרי אדמה על הירק, ועל המים שהכל. אבל אם הירקות הם מעטים מאוד, וקטנטנים מאוד, והעיקר זה המים, הברכה בכלל תהיה שהכל, ולא יצטרכו לברך בורא פרי אדמה בכלל. אז אם נסכם את הדברים זה ככה. רק אם יש את כל התנאים שדיברנו עליהם, כמו סלק, סלק ומים בלבד, אז אין שם לא בשר, אין שם רק עוף, כל הטעם של המים זה מהסלק, והדרך לבשל את הסלק, והדרך הוא להשתמש גם במים וגם בסלק, אז הברכה של המים האלה, אדם שירצה לטעום מהמים לבד, גם בלי הסלק, יהיה בורא פרי אדמה. אבל, אם אני מבשל את הירקות עם מים, והמטרה שלי לזרוק את המים, רק לקחת את הירק מבושל, אז הברכה של המים האלה שהכל. אם אני מבשל את הירק בתוך המים, כדי לתת טעם במים, אבל את הירקות אני זורק אותם, לא אוכלים את הירקות. כמו גם בקוסברה, בצל, שמבשלים אותו בתוך המים, מוצאים את הירקות, שותים רק את המים לבד, צח. הברכה שהכל. תה. אני שם את העלי תה, זורק אותם, שותה רק את המים, שהכל. אם יש בשר, אז מאחר שיש בו בשר בכמות ניכרת, הטעם של הבשר יותר חשוב מהירק, הברכה של המים האלה, שהכל. אם יש מרק עוף, בצורה קדושה, שהמרק עוף נותן את הטעם במים גם בלי הירק, גם בלי הירק היה מקבל המים טעם מרק חזק, הברכה של המים האלה שהכל, ולא אדמה. לכן למצוא שיהיה ברכת המרק אדמה, זה רק אם יהיה רוב ירקות, וזה יהיה פר ובלי בשר, ולא יהיה שם תוספת של מרק עוף, ואז יש פה רק את המים והירקות, וכל הטעם של המים זה רק מהירקות, אז המים האלה יכולים לקבל ברכת אדמה. אבל אם חסר מהתנאים האלה, המרק הזה יקבל, המים האלה יקבלו רק ברכת שהכל. אם אני בא לאכול גם את הירק וגם את המים, אז תלוי. אם אדם עשה מרק צח, שם תפוח אדמה, גזר, כמה חתיכות, אבל הרוב זה מים. אז המים זה שהכל, או שהוא בשל גם עוף. אז אם הוא אוכל את הבשר, מברך שהכל. אוכל את הירקות, מברך אדמה. לא אוכל את הבשר, אז מברך על הירקות אדמה, על המים שהכל. כי התפוח אדמה, הגזר, הוא חתיכות ניכרות. הם לא תפילים למים, והמים לא תפילים אליהם. מברך את שני הברכות. גם אדמה על הירק, וגם שהכל על המים. אם הרוב זה מים, והירקות הם חתוכים לחתיכות קטנות, והן בודדות וקטנות ומועטות, מברך רק על המים שהכל, ופותר את הירקות הבודדות האלה. אם הרוב זה ירקות וקצת מים, מברך רק בורא פרי אדמה על הירקות, והמים נטפלים לירקות. אם ריסקתי את כל הירקות על מוט בלנדר בתוך המים, אפילו שהרוב ירקות, אבל מאחר שהירקות התרסקו ואיבדו צורתם, אז הברכה היא שהכל. מברך על כל המרק הזה שהכל, ולא מברך בורא פרי אדמה. אם שמים בתוך מרק שקדי מרק, אחרי הבישול שמים בתוך המרק צח שקדי מרק. אז אם אני שם קצת שקדי מרק, אז הם לא יכולים לפתור את כל המרק. אבל אם אני שם כמות גדולה של שקדי מרק, וזה בא להסביע, אז אני מברך בורא מיני מזונות ופותר את המים. אבל אם אני שם רק מעט שקדי מרק,
אז יברכו בורא מיני מזונות על השקדי מרק, ושהכל נהיה בדברו, על המים. הרב אוזנר כותב שעדיף לשתות מרק רק בתוך סעודה. מחמת הבעיות האלה, שאנחנו לא תמיד יודעים את התרכובת של המרק, ממה הוא עשוי, מה הכמויות, מה היה שם, היה מרק עוף, לא היה מרק עוף, היה שם בשר, לא היה בשר. אז מחמת זה אומר, עדיף לשתות מרק רק בתוך הסעודה. או לקחת דבר שברכתו אדמה, ודאי, זה חתיכת גזר, חתיכת עגבנייה, מלפון, לברך על הבורא פי אדמה, לקחת סוכר, סוכריה, מים, לברך עליהם שהכל, ולפתור את המרק הזה. כי על ידי שתי הברכות האלה, ודאי שהמרק הזה נפטר מהברכה שלו. כי זה או אדמה, או שהכל, או שניהם. בירכתי את שני הברכות האלה על דברים שברור שאני צריך לברך אותם, ואני פותר את המרק הזה מהברכה. אם יש שם יצריות, מבושלות, גריסים, דברים כאלה, אז עדיף לקחת משהו שברכתו בורא מן המזונות, דבר שברכתו שהכל, לפתור את כל המרק הזה. או בתוך הסעודה. בתוך הסעודה אין שום חשש, כי ברכת הלחם כבר פותרת את ברכת המרק. אז לכן, אנחנו נראה בהרבה דברים שלא מברכים על המים את האדמה, אלא שהכל, למשל, תירס, שימורים של תירס, ויש כאלה שאוהבים את המים של התירס, אבל מאחר ששמה בדרך כלל המים האלה זה רק בא לשמר את התירס, והטעם שמה לפעמים גם בא מדברים אחרים, אז המים האלה ברכתם שהכל, לא יהיה אדמה. או מלפון חמוץ שכבשו אותו, כבוש כמו מבושל, אז כבשו את המלפון חמוץ במים, וחומץ, במלח, דברים כאלה. אז שם המים לא יקבלו ברכת אדמה, אלא שהכל. אז מי שרצה לשתות את המים של החמוצים בפני עצמם, יברך עליהם שהכל. על המלפון חמוץ, אדמה. אם הוא אוכל אותו ביחד, יברך רק על המלפון חמוץ, בורא פרי אדמה ויפתור את המים. אם יש חתיכות בשר קטנות מאוד, שאז הבשר הוא לא משמעותי כאן, אלא המשמעות בעיקר זה המרק, אז הבשר הזה לא יברכו עליו בפני עצמו, אלא יברכו בורא פרי אדמה על הירקות, ויפטרו גם את החתיכות בשר הקטנטנות האלה. אבל אם יש שם מנת בשר גדולה, שוק, חתיכת בשר גדולה, יברכו שהכל על הבשר, יברכו בורא פרי אדמה על הירקות. לכן כל מרק ומרק צריך לראות מה התרכובת שלו ואיך הוא בנוי. וכל שהוא בנוי על ידי תבלינים של מרק עוף, בשר, אז אף פעם המים האלה לא יכולים לקבל ברכת בורא פרי אדמה, אלא המים יקבלו רק ברכת שהכל. לפעמים לא יצטרכו לברך על המים בכלל, אלא יברכו על הירקות, כשזה רוב ירקות, ואם רוב הירקות נמצאים, אז מברכים עליהם ופוטים את המרק. ואם יש מיעוט ירקות, אז תלוי, אם המיעוט ירקות זה במצב שכמו חתיכת תפוח אדמה ניכרת בתוך המים, יברכו בורא פרי אדמה על הירק ושהכל על המים, ואם זה חתיכות מרוסקות של ירק, אז יברכו רק שהכל על המים ויפטרו את הירקות מברכה, כיוון שהמים זה העיקר והירק הוא תפל.